בוקר טוב. בוקר טוב. כשבחרנו להתעסק בשאלה של מודיעין בסייבר, הדבר הראשון שהיינו צריכים לעשות זה באיזשהו מקום להגביל את עצמנו. כי מתוקף הדברים או מטבע הדברים, הסוגיה הזאת היא בעצם חובקת כל. אבל אי אפשר לעסוק בכלל בסוגיה של מודיעין בסייבר בלי להתעסק בקונטקסט. ובחרנו בעצם לצאת מנקודת מוצא שהוא הקונספט שמדינת ישראל ימצא לעצמה, שאומר שהשאיפה של המדינה היא לתת הגנה מפני התקפות סייבר כמעט בכל הרמות שהיא נותנת, באופן רחב ביותר, ואומר בואו נגיד כמעט לכל האזרחים. זה הנחה מאוד הגיונית, כי במדינת ישראל קשה מאוד למצוא מישהו שלא מחובר באיזושהי צורה לרשת, אבל וכבר אמר מישהו חכם ממני שככל שאתה מתקדם יותר, טכנולוגי יותר, מחובר יותר, אתה גם פגיע יותר. אבל ההגדרה הזאת יוצרת בעיה, כי איפה גבול האחריות? ומה המשמעות של האחריות של המדינה? המדינה באופן טבעי מתעסקת ויודעת לחיות טוב עם הגנה על המערכים המדינתיים, בין אם זה המערכים הביטחוניים שלה, בין אם זה מערכים ממשלתיים. המדינה לא כל כך עוסקת ולא עסקה בהתמודדות עם המערכים האזרחיים ועם הגנה מחברות גדולות, חברות בינוניות ועד בסוף האדם הפרטי. כדי להתעסק במודיעין מול כל הסקטור האזרחי הזה עולות כמה שאלות שהן מאוד מאוד כבדות, שחלקם, כמו שאמרתי, נוגעות לתחום האחריות. החלק השני נובע בעצם מראייה שונה ומאינטרסים שונים של הדבר. המערכת המדינתית, האינטרסים שלה ברורים. היא יודעת לאסוף, היא יודעת להעריך, היא יודעת בשורה התחתונה להוציא התראה בפני פיגוע. עד היום היא יודעת לעשות את זה בין קהל לקוחות שמדברים את השפה שלה, שחלקים את התרבות שלה, שיודעים כיצד להתנהג עם מודיעין כזה. כשאתה מרחיב את זה לכלל המדינה, אז כל חנות פרחים פתאום תקבל מודיעין. אז תגידו שבתחום הפיזי זה כבר קורה, יש לנו התראה, אל תיסע לסיני, כולנו יודעים מהר מאוד מה לעשות. אבל זה לא סוג התראות שאנחנו מדברים במודיעין הסייבר. זה לא סוג הפתרונות שאנחנו יכולים לייצר. מה? תחבו כולם את המחשבים? זה לא הפתרונות שהם רלוונטיים. יותר מזה, אנחנו מדברים כל הזמן המדינה מול המשק האזרחי. המשק האזרחי בעצמו, משיקולה ומאינטרסיו, הוא שחקן במגרש המודיעיני. אם חברה מייצרת מערך הגנה על עצמה משיקולים עסקיים, כלכליים, תחרותיים, המערך הזה יכול לתרום לכלל השחקנים האחרים בתחום ההגנה מפני פוגענים, אבל לחברה אין שום אינטרס על פניו, כמו שזה היום, להודיע שהיא הותקפה או שהיא מצאה אצלה פוגען מסוג כזה או אחר, כי זה מחליש אותה בעולם העסקי. אז למה שהיא תיתן את זה? למה שהיא תספר את זה? היא יכולה לספר את זה אם היא מצפה שהמדינה תעזור לה לצאת מהצרה, אבל זה עדיין לא הופך את זה לאיזשהו תהליך שלם שיכול לייצר מערכת הגנה מדינתית. התרבות הארגונית השונה בין הגופים הממשלתיים והממלכתיים לבין הגופים הפרטיים, שיקולי האינטרסים השונים, כל אלה נמצאים ומשחקים בתהליך הזה. האם קיימת מערכת שיודעת היום לתכלל או לשתף עד הסוף את המשק האזרחי, את המשק המדינתי, שמתעסקת גם בסוגיות של רגולציה, בסוגיות של חוק, בסוגיות של אחריות, בסוגיות של ביטוח? אני יכול להעלות פה עשרות שאלות שנובעות מהממשק הזה. הן לא פתורות, ואנחנו כולם מתמודדים איתן, הן פתורות בחלקים מסוימים, אבל הן לא פתורות לרוחב. הממשק הזה הוא חדש, הוא מעניין. ביקשנו משלושה אנשים שהמאפיין המשותף שלהם
הוא שיש להם רגל מאוד מאוד ארוכה ומבוססת בתחום המדינתי מצד אחד, ורגל עכשווית מאוד ועמוקה גם היא במשק האזרחי, כך שהם רואים את הסוגיות משני הצדדים, לחלק איתנו את התובנות שלהם. הראשון שאנחנו נדבר, שידבר, יהיה תת אלוף במילואים יאיר כהן, לשעבר מפקד 8200, כיום ראש מערכת הסייבר, סייבר סולושן של אלביט. השני הוא אסף קרן, לשעבר איש המערך הממשלתי, איש מערך התקשוב הממשלתי, היום ה-CTO של חברת סנסאי. והשלישי הוא אלוף משנה במילואים רמי אפרטי, איש מודיעין ותיק, איש סייבר ותיק, נדמה לי מימי ראשית הסייבר במערכת הממשלתית. תפקידו האחרון הוא היה ראש האגף האזרחי במטה הקיברנטי הלאומי, וכיום יזם סייבר, כמובן בתחומים שמשיקים למודיעין וביטחון בסייבר. אני מקווה שתהנו. יאיר, בבקשה.